שלום, אני טל גור מ-Very Important Kids Parties ואני כאן עם צופית רוזן מאור ופרח. וצופית היום תלמד אותנו איך אנחנו עושים סידורי פרחים לקראת שבועות שיקשטו לנו את שולחן החג עם האווירה של שבועות. ואנחנו בחרנו אמצעים שזמינים בכל בית, זולים, פשוטים. הסידור אולי יראה מורכב אבל תראו כמה הוא פשוט להכנה. מחציל, 3 מבחנות וכמה פרחים בודדים. אז צופית, הבמה שלך. תודה טל, אני שמחה להיות איתכם. בואו נתייחס רגע לחציל הזה. כדאי לבחור חציל שהוא באמת יציב, לבחור אחד שהוא ייראה טוב ויציב ולא יתנדנד לנו. וטל עשתה עבודה מצוינת בעניין הזה. טל יצרה כאן חורים למבחנות. אם אין לכם מבחנות, אפשר לנעוץ ישירות את הפרחים, לעשות חור ולנעוץ ישירות לחציל, הוא יחזיק כמה שעות. ברור שפרחים במים מחזיקים יותר, אבל אם זה רק לארוחה, זה מספיק. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. ניקח מבחנה, ננעץ אל תוך החור שיצרנו, את הדרך שיצרנו לה כבר. אפשר למבחנות להוסיף מים. כן, אנחנו אולי, אוקיי. נוסיף טיפה מים, שיהיה לכל פרח יגיע ישירות למים. עכשיו מה שבחרנו זה בעצם פרחים שיבואו לפי, ננעץ אותם לפי צבעים. זאת אומרת, לא נעשה מיקס, נעשה מבחנה של חרציות, מבחנה של ורדים, מבחנה גם של חרצית כפתור. אז נתחיל בחרצית הצהובה, נעבור אל הוורד. עצור, אפשר לשחק קצת בגובה, בעומק של המבחנות. וכאן לקחתי חרציות כפתור חומות, שאנחנו מדברים על אותה משפחה של צבעים. אפשר לוורד להוסיף קצת חברים, הוספנו פה סולידגו צהוב, שייתן ככה עוד תנועה. ויצרנו בעצם סידור. אני רוצה להגדיל את החלל וליצור עוד תנועה, ולכן לקחתי את הכיסוס, שאני יכולה להוסיף אותו כאן. אני מאוד רוצה ליצור איתו איזושהי תנועה מעניינת, נגיד משהו כזה, ולכן אני צריכה חוט ברזל שאני אוכל לחבר לענף ולנעוץ אל תוך המבחנה. חוט ברזל הזה הוא חוט דק, 0.4, מאוד קל לעבודה, אני יכולה לסובב אותו ביד, לא צריך פלייר, הוא מאוד... יצרתי בעצם סיבוב ומחט אחת, אני עושה קיפול של חוט ברזל. אז את בעצם מכניסה אותו לתוך המבחנה. בין הפרחים, וככה יצרתי איזושהי תנועה. מכל הצדדים אפשר לראות אותו. נכון. הראית לי מקודם שאפשר גם להעביר אותו מלמטה. נכון. וגם למי שאין מבחנות יכולים פשוט לנעוץ את הפרחים כמו שהם בתוך החורים שיצרנו. החציל עדיין מלא נוזלים והפרחים יקבלו את הנוזלים שהם צריכים וישארו טריים ויפים. יש לנו סידור ב5 דקות מאמצעים שזמינים בכל בית. את רוצה להגיד אולי איזה עוד פרחים יכולים להתאים בסידור כזה? צריך לבחור פרחים שהם לא כבדים מדי. זאת אומרת, חמניה תהיה כבדה לדבר כזה, אלא אם כן אני שמה רק את הראש שהוא מונח על החציל. ובגודל שהוא פרופורציונלי לחציל. נכון, שיהיה פרופורציה כאן. גודל הפרחים חשוב כי בעצם יצרתי חלל בין הפרחים. זה לא שהם השתלטו ויצר מיקס, אלא יצרנו בעצם סידור עם חלל, עם אוויר, ולכן ראשי הפרחים צריכים להיות קטנים. חרציות, ציפורנים קטנים, אסטרים קטנים, דברים שהם קטנים, בעלי משקל קל יכולים להתאים. נהדר. תודה רבה צופית. באהבה. מקווים שנהנתם. בפעם הבאה אנחנו נלמד איך לעשות סידור פרחים בתוך כרוב. אז חכו לנו לסרטון הבא, ותודה רבה ותהנו.